צהריים טובים. אני מאוד מתרגש, מאוד. למרות שאני עם ניסיון גדול, 10 שנים ברדיו אני הייתי, בכל רדיו, מה שיש, מה שהיה דתי, וקהל גדול עבד עד 1,000 איש. אבל עכשיו אני מאוד מתרגש, גם מרגיש שהיום לא כל כך. ברדיו שיושבים מולך ברדיו. אין אף אחד. אני עכשיו לא כל כך תופס. אני חשבתי, טוב, אתם בטוחים שדברי תורה ממני אתם לא תשמעו. אבל כל בן אדם זה תורה. החיים של בן אדם זה תורה. צריכים לפתוח אותה, לקרוא ולהבין מה שם כתוב. למה צריכים לקום מול בן אדם אחרי 70, זה בוודאי. אני רק 75. דרך אגב, אני מרגיש איתכם, אני כל יום רואה אתכם, אני לא רואה אני מרגיש יותר צעיר ממך. אבל לא חשוב. אז אני ניסיתי בהתחלה לברוח, ללכת ככה בצד שלא יקומו אנשים. ואחר כך רב שלי, רב בן ציון זה בן של רב יצחק, אמר, למה אתה גונב את המצוות מאנשים? זה מצווה. אתה הולך, הם לא עושים, אז אתה גונב מצוות מהם. אז אני רק, יש לי בקשה, אם מישהו, ויש הרבה שקמים, אז אני מבקש ביום לקום פעם אחת, ולא יותר מזה. ככה זה מאוד מרגיז. בסדר. דודו. אני חשבתי על מה אני אדבר מהחיים שלי. ואם אני אתחיל לדבר, אז בוודאי שלא יספיק לנו 70 שנה. יש על מה לדבר, ואני למדתי בעזרת השם מהחיים שלי, כל פעם לומד משהו. עכשיו אני רוצה קצת לדבר על מה שקרה איתי בשנתיים וחצי, יותר משנתיים וחצי האחרונות. ואתם מעידים, אנחנו כבר מכירים אחד שני 8 שנים, אולי יותר מזה. אני הייתי בריא לגמרי, פרקטי בריא לגמרי. והייתי בן אדם שעוזר לכולם ועושה לכולם, ולא תלוי מאף אחד, מאנשים. פתאום הרגשתי לא כל כך טוב, התחילו דפיקות לב, לא סדרות. ופעם אחת התפללתי בבוקר עם תפילין, ואחר כך, כן, לפני זה היה הרצאה ברוסית, ואני כבר הרגשתי לא טוב, אבל אני החזקתי מעמד, והרגשתי שאני הולך למות, פעם ראשונה בחיים שבהרצאה הזאת, אבל שיחקתי, ואשתי אמרה שהיא בכלל לא הרגישה שום דבר. אז לילה לא ישנתי אחרי המאמץ הזה, ובבוקר פתאום תפסתי שאני שוכב על הרצפה, תפילין נכנס לי במצח, דם, וכולם מסתובבים, ואני לא הבנתי מה קורה. אני רציתי ללמוד, מאוד רציתי לישון. אז אני כל כך הייתי שמח שאני יושן עכשיו, ומפריעים לי. בקיצור, נכנסתי לבית חולים, והתחיל את הסיפור לא כל כך טוב, מתי שאתה לא עצמאי, ואתה בידיים כאילו של בני אדם, וזה ניסיון לא פשוט. וברוך השם, שורה האחרונה אני יכול להגיד שאני, ברוך השם, עמדתי והתקרבתי לקדוש ברוך הוא. כמה שהיה יותר קשה לי, אני התקרבתי יותר ויותר, והיום אני מבין שכל דבר, כל המילה שלי, כל העקבות שאני עושה, זה מתנה גדולה. בן אדם בריא, גם אני לא מבינים מה זה. שיכול לדבר, שיכול לבוא לשיעור, שיכול ללכת ברגליים שלו.
שיכול לנשום, של לב דפק. אז עכשיו מנהג שלי אחרי כל תפילה לפחות, אני מודה אותו לפני שינה ובבוקר, נוסף לתפילות שלי, מודה שנתן לי אפשרות, גם עכשיו אני ביקשתי ממנו שייתן לי כוח לעמוד מולכם. עברתי את הדברים לא קלים, וראיתי כל הזמן סייעתא דשמיא, הקדוש ברוך הוא עזר לי. כשאני היום יושב על ידכם, לא עברתי ניתוח לב פתוח, צריך היה לעבור. לא עברתי ניתוח שבר, צריך היה לעבור. לא עברתי ניתוח כיס המרה שהוא מלא על אבנים. הכל זה בזכותכם גם. אני יודע ואני מודה שאתם התפללתם ואתם למדתם בזכותי, וזה אחד מהדברים מאוד מאוד גדולים שעזר לי. אני לא התביישתי, אנחנו פנינו לכל אחד, מי שיכול להתפלל עליי, ואף אחד לא יודע שמי תפילה יותר חזקה והולכת ישר לשמיים. אז בזכותכם אני גם יושב פה, אני יודע שאתם התפללתם, אני יודע שאתם למדתם על הבריאות שלי. ושם היו כמה מקרים שרואים ממש סייעתא דשמיא. צריכים היו לי, אני נכנסתי, אפיזודה אחד, אני שכבתי מלא זיעה, לב דופק לא יודע לאן, על ידי שכן שאצלו דופק 220, וכל הזמן מכשיר וזה ואני כבר לא יכול לדבר, ובקושי אני שאלתי מה שמך, הוא אמר יהושע, אשתו היה על ידו. אני אמרתי, תהיה מאוד זהיר עם רופאים שלפעמים עושים טעויות. אמרתי לו, נכנסת, אחת מבראש הזכות, חשב שזה מנקה את הרצפה, ככה היא נראית. עם העירוי, ואנחנו שוכבים כולם עם המכשיר הזה, להכניס את העירוי, ומכניסה לו עירוי, פותחת ואומרת, אתם וגם לאשתו, צריכים להיזהר מאוד מאוד. זה זריקה לא פשוטה. לפני זה בא אליי יש רופא רוסי, זה בשערי צדק, דיבר איתי, אני דיברתי איתו, דיברתי בעברית, בוודאי, הוא לא ידע, לא גילה, והיא אומרת לו, עכשיו, ואם משהו, אתה תרגיש כאבים או משהו, וזה יכול להיות, אז מיד לטפן לה שאנחנו צריכים להפסיק, ואם זה לא יעזור, אז מחר עושים שוק חשמלי. ופותחת ואומרת, תהיה בריא יהודה. לשחל. והוא מיד תפס. הוא אומר, אני יהושע. ואני אומרת, אני יהודה. אז היא סוגרת שם, רצה ללכת אליי להכניס. זה המקרה, זה הרע. רע, זה שם ישמור. זה הציל אותי. מתי שאני מרגיש שדבר כזה הולך, הייתי שוכב, הייתי בידיים שלהם כאילו, אז הייתי נותן לי והייתי מקבל ולא יודע מה היה. אני אמרתי, לא, אני מצטער מאוד, אני דוחה, אני לא מקבל עכשיו שום זריקה. בא הרופא הזה, התחיל לדבר איתי, למה אתה לא אמרת שאתה רופא? אני אומר, מה חשוב רופא? בוא נחכה עד מחר תדברו עם עוד כמה רופאים. התברר שאם הוא היה מקבל את האירוע הזה, הוא היה מת במקום. אם אני הייתי מקבל אירוע, האירוע הזה עושה ככה, אם יש אי קצב, אז הוא לפעמים, מתי שאי קצב, הוא לפעמים גורם לקצב. אבל אם אצל בן אדם יש קצב נורמלי, אז הוא גורם לו אי קצב מתפוצץ. עכשיו, אצלי בעיה הייתה שפעם קצב כזה החליף לעצמו בקצב שני. ובאותו רגע אני הייתי בקצב נורמלי. אתם מבינים? רע, אישה, טעות, אבל טעות הציל אותי, פשוט מאוד הציל אותי. זה אחד ממקרים. אחר כך אני קיבלתי מכה ועוד מכה, יצאתי מבית חולים, התחלתי ללכת. אחר כך קיבלתי את הקילה. אתם יודעים מה זה? שבר. שלא יכולתי ללכת פשוט. הבן קנה לי, המורי, רב דוד, כמו אתם קוראים דודו, רב, מבוגר, בן אבא של 10 ילדים, ממורה שלי.
אז הוא קנה לי את הכיסא כזה קטן. אז אני הלכתי 5 דקות והתיישבתי. וצריכים לעשות ניתוח, ורק ניתוח. וניתוח אי אפשר לעשות בגלל תרופות שאני מקבל. אז הכל לא הולכת. ובאותו זמן תחתינו התחיל לעשות רימונט, ואני לא יכולתי לזוז, הייתי במיטה, ושם הפטישים האלה, פטישים. פטישון. לא, פטישים, 3-4, ואני, ברוך השם, אני אמרתי במצב כזה, אני הודיתי לי, הקדוש ברוך הוא שנותן לי טובה, שזה טובה. ומעלינו יש משפחה איפה עדיין 15 ילדים, אז אתה מבין, זה מלמטה, זה מלמעלה. ברוך השם, כמה שהיה יותר קשה לי, אני יותר התקשרתי והתקרבתי לקדוש ברוך הוא, והבנתי שהוא עושה לי טוב. הטוב שאני הבנתי מה זה אישה, אשתי צדקת, זה לא אני אמר, זה הרב יצחק אמר, אבל אתם יודעים מה שבמשפחה קורה. פה אני הבנתי, התקרבנו מאוד מאוד. עכשיו אנחנו אוהבים אחד שני, 45 שנה יחד, הרבה יותר ממה שהיה בהתחלה, פי 10, אולי פי 10. זה דבר שני, ראיתי כמה יהודים, מה זה שומעים, כולם התפללו, גם שם בשיעור, גם בבית הכנסת שלנו 400 אברכים, ואתם, וקרובים. ואני הרגשתי, מתי שמתפללים, אני מחזיק מעמד. אז אני עברתי, ואמרו אחר כך צריך לעבור ניתוח, לב פתוח, ושוב פעם בגלל תרופות זה צריך לדחות. בקיצור, אני יושב על השעה מולכם, בלי ניתוח לב פתוח, בלי ניתוח שבר, בלי ניתוח אבנים, ואתם רואים שאני מתפקד, ברוך השם. ורב רוזיניה טוען כל יום שאני בריא לגמרי. הכל בתפילות. ועוד דבר, זה הכי חשוב, למה אני רוצה עכשיו לספר לכם. אני הבנתי שזה נותן קדוש ברוך הוא. למה הוא נותן? למה הוא נתן לי בבת אחד מכה, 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 מכה? משהו לא טוב, משהו לא בסדר. אז ניסיתי לתקן עם אשתי, כמו שאמרתי, עוד כמה דברים. אצלנו קרה ככה, יש לנו בית, 4 קומות שם, 5 קומות, ויש 35-37 ילדים קטנים בבית שלנו. היה, עכשיו זה יותר. ושם לא שכן, החלון שלו יוצא לחצר שלנו, חלון רק. והוא לא שאל מילה, התחיל לעשות חור ורצה לבנות משהו. ושם נפלו ילדים, ואחותי הייתה בקושי הולכת, גם נפלה. בקיצור, בן אדם באכזריות, לא שאל אף אחד, לא אישור, שום דבר, עשה את החור, רצה משהו לבנות. אז הזמין אותנו לעירייה, ואמרתי כמה מילים שזה ילדים ושזה לא שאל, לא הרשו לו. הוא דתי, הוא הולך בכיפה שחורה, צעיר. והוא אחר כך הסתכל עליי. אני ראיתי מחבלים, ראיתי אויבים, אבל לא ראיתי את המבט הזה. שנה שלמה הוא הסתכל עליי, הוא שרף אותי. ואז התחיל את כל עניין איתי. ואני כל הזמן חשבתי שאולי זה עין רע. אני הלכתי לבן של אריה לוין, הצדיק ידוע, שמחה לוין. הוא אמר שיש עליי עין רע קשה מאוד. הוא הוריד, אבל זה ממשיך. ואני בוודאי שהתפללתי שלאותו שכן, שהקדוש ברוך הוא יחזיר לו כסף שהוא בכור עשה, התפללתי שיהיה טוב למשפחה, זה כל הזמן, אני לא הקפדתי שום דבר נגד בן אדם הזה. להפך. ואני כל פעם שראיתי אותו, אמרתי שלום עם ראש, שלום. הוא בוודאי שבהתחלה, שנה שלמה הוא הסתכל ממש נורא, ואחר כך הוא התחיל כבר לא לדבר איתי. שלום, לא שלום. ואחר כך אני לאט לאט התחלתי
להרגיש יותר טוב. שמחתי מאוד שיכול לבוא לשיעורים, רק בבוקר החזקתי במד. וכל הזמן דיברתי עם אשתי שאני צריך לעשות איתו פשרה איזשהו. זה לא, אני מרגיש משהו לא טוב. הלכתי לרב, רב שוורץ, יור שוורץ, רב שלי. אמר לו, זה פושע, הוא עשה את זה, וזה אסור אפילו, כאילו שאתה. ואני הרגשתי זה לא ככה. ואני החלטתי שאני אדבר איתו. החלטתי, הלכתי עם זה כמה חודשים. פעם אחת אני רואה הוא הולך, אז רציתי לעצור אותו, והוא לוקח פלאפון ומתחיל לדבר. אחר כך, עוד כמה שניות, רואה שהוא חוזר, בלי פלאפון. אני ככה נגעתי בו, ואמרתי, אם אתה תחליט לבנות, אני לא אהיה נגד. הוא מה? הוא שואל, מה? הוא לא הבין בו משהו, הוא חשב שאני רוצה לתת לו על הראש או משהו. אני אמרתי, אם אתה תרצה לבנות, אני כבר לא אהיה נגד. למרות שאני רואה שלילדים שלך זה לא מספיק דירה, בכלל הוא ככה הלך, חזר ובירך אותי. אני לא זוכר, זו ברכה קצרה, משפט, בירך. מאז התחיל מה שאני בא עכשיו, ויכול אחרי צהריים, עד צהריים להישאר, זה מאז. זאת אומרת, הוא היה אשם. אני הייתי, לא אני, זה כל השכנים, זה כל ועד, זה לא מישהו. אבל זה לא חשוב. מתי שאני עשיתי פשרה איתו, אני בהחלט הרגשתי יותר טוב. מרגיש מיום ליום יותר טוב, יכול ללכת. אבל בלב, לסלוח לבן אדם, הוא יהודי, תראה, הוא יהודי טוב, לא טוב, מי יודע. והוא בירך אותי. אתם מבינים מה זה יהודי? יהודי ששנה שלמה הסתכל, ואחר כך לא דיבר איתי 2.5 שנים. הוא אחרי הוא ראה שאני עם כל הלב פונה לו, הוא בירך אותי. וברכה אותו בן אדם פועלת ברוך השם. טוב, כמה זמן יש לנו? אני יכול לדבר כמה שאתה רוצה. עד 5. אני רוצה לספר על המורי זצ"ל. הוא לא איתנו, אבל הוא איתי ואיתנו. הוא ממשיך להיות, גם בשיעורים מתי שאני אומר שרב יצחק אמר, אז רב רוזילי כבר שם לב. נדיר שאני זוכר. זה היה תקופה שאני טיפלתי ברב ניסים יגן, זצ"ל. עכשיו אנחנו לומדים עם הבן שלי, לומדים את הספר שני שלו. גאון, זה בן אדם שהחזיר בתשובה 1,000,000 איש. זה סיפור, איך אני שמעתי פעם קלטת שלו, הוא אמר שמה, מה זה כיפה סרוגה, מה ההבדל? סרוגה אתה לוקח את החוט ואיננה. אני הלכתי בכיפה סרוגה. והשחורה אתה יכול להוציא כמה נשארת. ואני אז החלפתי והכרחתי את הילדים שלי בבית הכנסת שלנו, איפה שכולם היו כיפות סרוגות. בקיצור, הוא היה באמריקה, הוא עבר ניתוח, זה סרטן בין הקיבה וושת, וחזר הביתה, אומרים אין מה לעשות, והרופאים אמרו שנשאר לו לחיות חודש וחצי מקסימום. אני שמעתי, וחשבתי שאני יכול לעזור לו. דיברתי עם הרב יצחק. הוא אומר, אתה חייב ללכת, אל תלך לשיעור, אתה תלך לשם. והוא אף פעם לא גירש מהשיעור לשום סיבה אחרת. הוא אומר, זה צדיק גדול, הוא אמר על הרב ניסים. אני באתי וישבתי על ידו 8 חודשים, הוא החזיק מעמד ברוך השם, לא חודש, לא 1.5 חודש, 8 חודשים, ישבתי כמעט כל יום חוץ מהשבת. וטיפלתי סיפורים, פעם אנחנו ניפגש שם, סיפורים שרק אני יודע, וגם צילמתי בווידאו, אתם יודעים, אני כל דבר צילמתי שם שרק עשי, למשל, מסרתי למשפחה שלו כמה סרטים. ובאותה תקופה יצא ספר שלי. אני כתבתי, נוסף לזה, 5 ספרים ברוסית. יצא ספר
ימים האחרונים לפני ביאת משיח, אז אני זוכר מתי זה היה. ובאותה תקופה, חשב בגלל שאני מטפל בו, הוא לא יכול לבלוע. אז קשה לי היה לבלוע. בהתחלה קשה לבלוע לחם, ככה, אחר כך קשה לבלוע מים. שם ישמור. חשב שזה פסיכולוגיה, שאני מטפל בו בגלל זה. הלכתי לגסטרולוג, ושם הבן אדם היה דוקטור לוי, שיהיה בריא, צרפתי. הוא הכניס לי את 2 מטר ברזל, צינור, בלי הרדמה. והכניס לי, ושם ישמור מה שם קורה. ואני מלא זייה, ואחר כך הוא הוציא את הזה. ואומר, יהיה טוב, כל הזמן יוצא לשם, נכנס לזה, יהיה טוב, שוב פעם יוצא, יותר. אני אמרתי, אתה יודע, זה כבר טוב, שאני נשארתי בחיים אחרי זה, הבדיקה הזאת זה כל כך טוב. עכשיו אני אומר, אתה מסתובב ככה, אני רופא, אתה רופא, תגיד אמת, מה יש, מה אתה מסתובב? הוא אומר, יש לך, מצאתי 2 גידולים בקיבה וגידול אחד בוושת. הוא אומר, בסדר, תגיד לי, באיזה מהירות צריך לעשות ניתוח? הוא אומר, זה לא נותן לי ניתוח. ואני עוד, אחרי בדיקה הזאת, לא יכול לנהוג. אשתי לקחת אותי לרב יצחק. אני נכנסתי אצל רב יצחק בסלונצ'יק שלו, שם הרבה אנשים, הוא ראה אותי, הוא לא אמר מילה לא אמר, הוא לקח אותי למטבח, יש שולחנצ'יק קטן, הוא ישב בצד אחד, ואני בצד שני. זה מוח לא, חוץ מזה, הוא גדול במתמטיקה, הוא פרופסור במתמטיקה. אז אני אמרתי לו בכמה מילים, הייתי אצל רופא, בדק אותי, מצא זה וזה. הוא ישב מולי, רב יצחק. פתאום אני ראיתי ככה, דמות. הוא יושב, העיניים שלו כחולות, פתאום העיניים מקבלים צבע כמו בקבוק, ואחר כך כמו קרח, מאבדים את הצבע. ואני רואה שהג'קט על הבן אדם, אבל כאילו כמה זמן זה קרה, לא יודע. כמה זמן זה היה, לא יודע. הוא נעלם, הוא היה על ידי ונעלם, הוא היה, לא פה היה. אחר כך אני ראיתי איך צבע הכל חוזרת לו, ואמר לי, טוב, תעשה בדיקות שם, מה שהוא אמר, זהו, יהיה בסדר. אני היום אמרתי לרב רוזיליו, שצדיק, צריכים לקבל כל מילה, לא ביקורת. אז אני קיבלתי עוד ביקורת, יהיה בסדר, איזה בסדר? גידולים אי אפשר מה בסדר? לא, אבל אני האמנתי, בוודאי. הברכה שלו, אל תחשבו שזה סתם היה. ברוך השם, הלכת אחר כך, מצאו בהחלט את זה, ואמרו שזה שפיר לא יודע, כבר עברו ממותו של הרב ניסים זצ"ל 10 שנים, יותר מ10 שנים, ברוך השם. אצלי שאלה, איפה היה רב יצחק? מה הוא ראה? מה הוא ידע? איך הוא יכול היה להעיז? הוא בן אדם מאוד זהיר. איך הוא היה להעיז להגיד לי שהכל בסדר? אם מישהו יכול להסביר לי, אני אהיה מאוד שמח. עד היום אני לא יודע, וברוך השם. עוד כמה סיפורים. כשהייתי ילד, זאת אומרת, אם בן אדם רוצה משהו, מאוד רוצה, בלב רוצה, לא רוצה בגלל הרצון, רוצה בלב, אז הוא מקבל סייעתא דשמיא. בתוך ילד, הייתי בן 12, 13, בחצר שלנו שם, זרק את המקלות כמו... שיחקתי, הייתי יהודי שנולדתי מאבא ואמא. לא ברית מילה, לא בר מצווה בוודאי, ולא חג, ולא אות, שום דבר לא יודע. הייתי גוי גמור לגמרי, לא היה שום דבר מיהדות. על הפסח ידעתי שיש פסחה של גויים, לא ידעתי שום דבר. לא אף מילה, אתם לא מבינים מה זה מצב. אז זה משחקים היו שלי, זרקתי פעם אחת לכיוון בית, וסבתי, סבתא שלי, לאה, יצא, והמקל הזה נכנס לבטן, לא נכנס, אבל מכה.
ואני הצטערתי, והיא סלחה לי, ודאי, זו הייתה אישה לא נורמלית, זו הייתה צדקת גדולה, וכל אחד, מי שקיבל שם שלה לאה, כולל אשתי, היא לא קיבלה שם שלה, אבל זה ככה, אנשים מיוחדים. במשפחה שלנו יש כמה לאה. שכחתי. אחר כך התחלתי ללמוד רפואה, למדתי רפואה, ופעם אחת חלמתי חלום, לא ידעתי שום דבר, שסבתא אומרת לי בחלום, היא רזה כזה, לבנה, עצמות, היא אומרת, אל תמהר, אני אחכה אותך. ובחופש של חורף, ואני באתי לשם ואמרו שסבתא הלכה, ושבהחלט לפני, זה בדיוק באותו שעה היא התעוררה, היא הייתה עם סרטן והיה לה הרבה שם ייסורים, היא התעוררה פתאום ואמרה שהוא לא ימהר, אני אחכה לו על הנפש. בקיצור, מתי שידעתי שיש לה סרטן, אני מיד קשרתי, כבר הייתי רופא, כמעט רופא, שבמקום איפה שנותנים מכה, באותו מקום יכול להיות סרטן. זה לא חייב להיות, אבל זה יכול להיות. ואני קשרתי ורשמתי לעצמי, לא יודע מה. חזרתי בתשובה, ומתי שאני הייתי עם הרב יצחק, אמרתי מה לעשות, אני כל הזמן אומר, תקבל לעצמך, תיסע במיוחד, תלך לקבר שלה, ואף אחד לא יודע איפה הקבר שלה, על הקבר שלה תבקש סליחה. היא סלחה לי את זה ודאי, מאז. טוב, אז אני החלטתי שאני לא נסעתי אף פעם ברוסיה, שאני למקרה זה אני אסע עם אשתי ומבקש סליחה, באותו הזדמנות גם לא הייתי אף פעם בקבר של אבא שלי, וששם יברא. פתאום בת דודה שלי, יותר מבוגרת ממני, נסעה לרוסיה, חוזרת, והיא יודעת שאני אוהב כל מיני מסמכים, אז היא מביאה לי כמה מסמכים, ושם יש תעודה על הפטירה שלה, וכתוב שלאה בת נוחם נפטרה מסרטן של ושת. אתם מבינים? כן, אני נכנס במקום של קיבה. הוושת זה יותר גבוה, אבל לא ידעתי שהיא לא יכולה... אתם מבינים? שמתי שאני החלטתי, שאני אסע ושאני אעשה הכל, פתאום מהשמיים בא, ויש לי את המסמך, בא את הנייר חתיקה, שזה לא קשור עם מכה שלי בכלל. עוד מקרה שהיה בילדות. הייתי ילד קטן, שובב, מספיק שובב. אז אני הייתי בכיתה יותר נמוכה, יצאתי פעם משיעור, ושם היה לה נהר, דניפר. זה, אתם מכירים ירדן. דניפר זה מקצה זה עד קצה זה פעמיים או שלוש. כמו ירדן. כן, כמו ירדן, אבל קילומטר. כמו ירדן ברוחב. ושם אני יצאתי וראיתי שם איזשהו בחורות על הסירה קטנה עם מה שאני לא משתמש עם עברית, אז אני לא יודע, אתם מבינים מה זה? שותים או שתים? מה שותים? מה שותים? מה שותים? מה שותים? אלו ששותים. בקיצור, זרקתי שם אבנים להשפריץ להם, וזרקתי אבן קטנים, אבן רע זה התחיל את הכל עניין, אז עין רע זה כנראה זה דבר, אז תעשו את השלום, יש לכם דברים, אצל כל אחד יש.